טוב, בהחלט מורכב לדבר על מה שקרה במגרש הכדורגל כאן מאחוריי, בהתחשב בתמונות הקשות שראינו כולנו ממג'דל שמס, אבל כאן האולימפיאדה בפריז נפתחה אחרי טקס הפתיחה ביום שישי, ואתמול עלו לכאן במגרש בפריז מאחוריי שחקני נבחרת ישראל במשחק השני שלהם כאן אחרי הטקו מול מלי. לצערנו הם הפסידו לפרגוואי, אבל את המשחק הזה, כמו גם את הנוכחות הרבה של הישראלים ויהודים שהגיעו לכאן, ליוו גם התמונות מאתמול וגם כמובן התחושות מאז 7 באוקטובר, שראינו איך הם השפיעו גם על מהלך הדברים פה, עם לא מעט דגלי אש"ף שכל מיני אוהדים שלא קשורים לאף אחת מהקבוצות רצו להכניס ולבוא ולהטריס דבר שהם עשו, ואם זה שלטים עם סרט צהוב על דפי נייר שהאוהדים הישראלים כן צריכו להכניס אחרי שכמעט כל הוויזר אחרי שקשור לחטופים לא אושר על ידי הוועד האולימפי הבינלאומי. אבל בסופו של דבר, כשמסכמים את משחק אתמול לעוד כמה הדחות יחסית מוקדמות, אנחנו מדברים על יום בתחושה מעורבת למשלחת הישראלית לאולימפיאדה. כמובן צריך להתחשב בכל מה שהספורטאים והספורטריות שלנו עוברים מחוץ לאולם המשחקים, אנחנו יודעים שזה תחושות לא פשוט, גם מבחינת ביטחון, גם כמובן התחושות מאז 7 באוקטובר. אני רוצה בכל זאת כן לנסות להראות את הרוח הישראלית-יהודית שנמצאת כאן, כי כן נמצאת כאן. אני נפגשתי לפני המשחק אתמול עם כמה אוהדים יהודים מצרפת שבאו לכאן, והיה להם מאוד מאוד חשוב להשמיע כל מיני מסרים למצלמה שלנו דקה לפני שידור. כך זה נראה אתמול. אנחנו נמצאים כאן בפריז בפתיחת המשחקים האולימפיים ב-2024. נבחרת ישראל, אולי נבחרת ישראל משחקת בכמה תחומים, בכמה שלבים, בכמה תחרות, אבל דבר אחד שאי אפשר להתעלם ממנו זה באמת האוהדים הישראלים, היהודים המקומיים שהגיעו לכאן על מנת באמת לתמוך בכולם, והנה הם עם השירה הזו, ואת השירה הזו אי אפשר להתעלם ממנה, מאוד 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 מרגשת כאן בפריז. כמובן נאחל לכל הספורטאים שלנו שעולים בתחרויות השונות בהצלחה אחת גדולה.